Kaddish. For salvation, Kaddish. For redemption, Kaddish. For forgiveness, Kaddish. For health, Kaddish. For all the world's victims, Kaddish. For all the Holocaust's victims, Kaddish. Amen.
מה מסתתר מאחורי החיוך הזה? אני לא יודעת מה קרה שם. ערוץ הקולנוע הישראלי חושף בבחורה טלוויזיונית ובלעדית את הסרט סודות, עם רעיונות מיוחדים, קטעי ארכיון נדירים ועדויות מרעישות על השנים האחרונות בחייה של עופרה חזה. זה לקח לה בדיוק כשנתיים וחצי למות מאיידס וחסרת קול. סודות, מיד בערוץ הקולנוע הישראלי. על דיונה תן למוזות קצת לראות